ערב טוב. לכל יהודי יש את הרגע בחיים שלו שהוא מגיע לתובנה שיש אחד שמנהיג את העולם. לפעמים זה נשמע קלישאה, הרבה אומרים את זה, אבל האמת שכל אחד ברגע שהוא מגיע לתובנה, התובנה שלו אינה דומה לתובנה של חברו. החלום של חלי וגם שלי היה כבר משנים שאני אעשה לה את המצווה טנץ. וכך היה מתוכנן כבר כמה שנים שככה זה יהיה. ועם הזמן דיברתי עם כמה אנשים ואמרו לי, לא, אתה בחתונה של הבת שלך, אתה תשב על ספסל המחותנים ליד אבא שלך ואחרים ישירו. וכך קיבלנו, השלמנו עם זה באהבה, והיום בערב היה אמור לעשות המצווה טנץ אחי יואל מבלגיה. מה זה אמור לעשות? הוא גם השקיע בזה המון המון שעות, ובלגיה אדומה, ויואל ברוך השם נולדו לו גם כשני נכדים, ולא התאפשר לו להגיע. אז לפני יומיים בעצם הבנתי שזה או אני או ון ויינטרופ. אז בחרתי בוויינטרופ, אבל חלי לא. אז יש אחד שמנהיג את העולם. והתיישבתי ממש ב-72 שעות האחרונות לכתוב בבזק. והנה מה שיצא, וזה הכל בנימה של יש אחד שמנהיג את העולם. כך אהוב ולב רחב.
בזכותם אנחנו כאן, ודאי ידענו. כל נשמה הוא נשמה, יהללו. מי כהשם אלוהינו, רק טוב וחסד תמיד נתן לנו. המגביה יושב שם כה גבוה, אבל משפיל לראות כל צורכנו. ובתוך כל הטוב הזה, ליבי ליבי על אהוביי הקרובים של דניאל, משפחתם של מחותניי, אחים שלי היקרים, דודות ודודים, שלא יכלו להיות איתנו בנימים. אבל מקימי השם תמיד עמכם ועמי, אוי לאוי שיבי לשבת עם נדיבי ימי. את כל אשר ישנו, כל אחד מיוחד לבדו, תודה לכל אחד באופן אישי. על חיבוק גדול, הליכה תמידית יד ביד. ולו לרגע לא היינו אי פעם לבד, משפחה שהם חברים, חברים שהם כמו משפחה. אתם עשיתם לנו את השמחה. שלום סבתא יהודית, סבתא האוסדורף אהובה, המלכה הצילית ושנונה. דניאל רק בילה תמיד עם סבתא שבתות, אני מצטער שזה הולך להשתנות. סבא את סבתא דורפמן, מזל טוב. סבא את סבתא דורפמן, מזל טוב. The sweet memories you provided from her nov. Outings to the park with סבתא's tasty cakes. קייטנת סבתא is the very best friend. סבתא מינדי הצעירה הנצחית. סבתא מינדי הצעירה הנצחית, נתינה ודאגה אמיתית. יחד עם יוסי תבלו רק בשמחות, מכולנו רק תודות ונשיקות. ומי
מלורנץ הגיעה הדודה אסתר ואו התרגשות במשפחה הגבר ומבלטימור הביאה את הבת של החני דש לפיני בעלך ממני את הסוד השמור אוי למי המקוטן, אחותו התאומה ורזופן ברוכה הבאה הגעת אלינו ממונצי רק לשמחות ובבריאות דמית תסי And with me, you're the man of the match You'll walk me through the roughest patch Thank you for coming You're so precious to me and thank you for bringing daddy and mommy ועכשיו הגיע את ריקות כל אחד בתורו יעמוד היושב בגנים חברים מקשיבים ירקדו עם הקהל הזה באופן שונה בסגנון די דומה ניגש לקיים את המצווה כל אחד מכובד, יחיד ומיוחד, על כל אחד אפשר לכתוב מגילה. אבל הזמן לא אפשר, נאלצנו לוותר, מחילה מכבודכם בבקשה. עמדו ידידים, ריקדו חביבים, שמחו אסקלו בקיצד, מרקדים ברוי שם, אובים אוי ריר, בגלל יסור אלו הרוי ניר, ירדו כאן ישו אויס, ברוך אויס, ורפו אויס, וסב החתן. ציוני אמיתי עם נשמה חסידית דוקטור יואל, דיר אנקל, you too would have taken the garton you're the pride of the family דודים לאהוב חיים שי ויעקב הדוד הדושה ואחי אייזק ודובי צבי חלי's been waiting for this moment to be ומצד הקלה ליטאים בלי תקנה אבל לשמוח כולם יודעים דודים חמודים מתרגשים ואוהבים מומו יציג ורפוש גם אתם בפנים כל העין תדמה בריקודים הקלה האחים של דניאל הם הדור הבא דיווי ובנג'י נועם ואורי בתור של אתם תרימו את התקרה וזכויות שמורות לכותב השורות בריקוד של האחים בלי יעלי אחות על הריקוד הזה של בני חביביי ודלשים חבסייכם הוא נע
בניי הימדו ידידים ריקדו חביבים שמחו וסגה לא בקיצד מרקדים לפי התור נקרא לכם מלאו שמחה את לבבכם והשם הטוב ימלא את מי שאלות לי Oh,